ההבדל בין בריסטה טוב לבריסטה מעולה זה בניואנסים הקטנים. אני בסניף נותן 100%. אין דבר כזה. בן אדם שמשלם כסף על קפה, מקבל קפה מושלם. התחום החזק אצלי בעיקר זה הציור. אני בא בחיים הזה חיים, אני אוהב לצייר. מבחינתי, קפוצ'ינו מושלם. זה קפוצ'ינו שנחתם בציור. חותמת של כל בריסטה לפי דעתי. אני מקווה שאני אגיע רגוע לתחרות. אני לא בנוי למעמדים האלה. יש הרבה מחמאות בסניף. אני מקווה לקבל אותם גם מהשופטים בתחרות.